מסכן הזה, והוא ירד כמובן והתחיל לאסוף, ובא שוטר. שאל אותו, תגיד לי בבקשה, יש עוד הרבה טמבלים כמוך בדואר? אמר, וואלה, באמת שלא. אני כל היתה במשטרה. אני חושב שמחר יהיה לי רפורט, אני טוב. לא, זהו, אז מה לעשות? אז שמים את האוטובוס, באיזה חניון ונוסעים באוטובוס. נסעתי פעם באוטובוס בתל אביב, זה פנטסטי, זה ככה, זזו המוח בחינם. אין איפה לשבת, אף אחד לא קם במדינה הזאת, פנטסטי, נהדר. באחת התחנות, אינני יודע, שמעתם את הסיפור הזה, נכנס אחד זקן אחד עם מקל כזה, אף אחד לא קם, והוא נסע, ואתם בנהג, אתם מכירים את הנהג, עם נתן ויש, והזקן טרח, נפל בכל אורחו, ישב שם איזה סברה, אנחנו עוד נדבר על הסברים. נתן לו עצה, אמר, אתה צריך לשים לך איזה גומי בשפיץ. קם הזקן אמר, אם זה היה עושה האבא שלך לפני 18 שנה, היה עכשיו מקום, אמר. מי לא הבין? סיפורים. אתם מכירים את זה שאחד שואל את השני, חביבי, אני שמתי לב לפני שאתה עולה לאוטובוס, אתה שם לך בננה בכיס השמאלי, למה זה? אומר, וואלה, יש לי טריק. ומה יש? הוא שם אותה ככה, בננה בצד שמאל בכיס הזה, ונכנס לאוטובוס, הוא עומד ככה תוך כדי עמידה, אני נוסע ומתקרב לאיזה גבר, ככה לאט לאט מתקרב, שהיא מרגישה את הבננה, היא מסתובבת ימינה, שם אני מחכה לה. היום אפשר לספר, היום יש קהל, זה לא כמו ערב ויצו שצריך לזהר, כן? מותר לי היה קצת לספר? כן, טוב. כן, אז מה עושים, אז תל אביב, איזה בלגן. הייתי פעם בשוק הכרמל, מה שיש שם, תפחי אדמה! אני אוהב את זה ככה, תפחי אדמה! ובא מסכנה איזה יקט, היא שאלה, תסלח לי, זה תוציר את הארץ או תוציר את החוץ? הוא אמר, וואלה, מה את רוצה? את רוצה לדבר איתם או לאכול אותם? מה את רוצה? זה בלגן. אחד נכנס למקום שקולים קפה, והוא נכנס ואומר, אתמול קניתי קילו קפה אצלך, זה לא טרי, זה מריח. הוא אומר, אתה מדבר עם קילו? אני יושב על 3 טון, אידיוט. פנטסטי. קצר לכלל. באיזה חנות של בדים, גברת אחת עובדת, או, מי כאן? יש לנו כאן חבר'ה כאן חנות, איפה טיידלמן? טיידלמן יש לה? הנה טיידלמן, אחת נכנס והגברת אומרת, תראי, עבדת ככה מוצא חן בעיניי, אבל הדוגמה לא כל כך יפה. אומר לגברת, אל תדאגי. שני כביסות וזה הקוץ. הכל בחוץ, אין לך דאגה. אוי, זה יפה. אני יודע אם אתם שמעתם את זה, איזה... מבינים קצת יידיש? מבינים? כן, זה יופי, זה בסדר גמור. אתם יודעים בגרמנית שאומרים שגברת היא עובדת לילה, זאת אומרת היא שייכת לפרוצה, היא הולכת על הקף, אומרים על השטריש, אומרים ככה, שטריש. אז יקת כזאת, היא עוברת את הרחוב בתל אביב, אבל לא בפסים הלבנים. אחת צועק לגברת, והוא מגן זה נשאר עושים שטריש. היא אומרת, אידיוט, אני לא צריכה את זה, יש לי שלומים. איזה בלגן. איזה זקנה אחת ניגשת לסבא, או כבר אמרתי, היה פעם את המילה הזאת, סבא זה דבר יקר מאוד, אנחנו נדבר על זה. היא ניגשת לה ואומרת, תסלח לי בחור, אני כבר לא רואה כל כך טוב, תגיד לי בבקשה, אולי אתה מוכן להעביר אותי רחוב? הוא אמר לה, בטח, אם אני אשים לי יד, אבל עכשיו, אדום, היא אמרה, בירוק אני יכולה לעבור לבד. שמעתם על הרבי? רבי, אנחנו אמרנו רבי. כבר אמרנו את המילה הזאת, בורדל, אמרנו. פעם ראו רבי שיוצא מבית כזה, אמרו לו, רבי, איר אין דם הויס, אתה בסוג תחלו נשקי גסן. אני לא אכלתי פה, אמרנו. אבל יום אחד, רבי היה צריך לקחת טקסי, הוא נסע מישיבה אחת לישיבה השנייה, ובאמת היה בלחץ, והוא אמר לבחור הזה, לשר, בבקשה, קצת מהר, לא כל כך מהר, אבל קצת מהר, אני צריך להגיע, והוא תפס כזה סבר, ו... אז זה נסע, ואתם יודעים מה שהחבר'ה יודעים לנסוע, והרבי התחיל להזיע.
ועוד איך מזיע. הוא עוד הסתובב הנהג, שאל רבא, אתה מפחד? הוא אומר, אני לא מפחד, אמר הרבא, אבל זה פשוט מאוד לא יפה בשביל רב להגיע לשמיים עם טקסי. איי, חבר'ה, יש בלגן, בלגן, בלגן. אני שאלתי אתכם כבר 3 פעמים, יש לכם ילדים, יש לכם נכדים, ברוך השם, שיהיו בריאים, גם שלי וגם שלכם, אתם יודעים, כל יהודי, זה אצל גויים, זה אחר, כל יהודי הוא נולד עם ביטחון, עם כזה מין ביטוח, ביטוח לחיים, כן. הוא מפותח לחיים, הוא בביטוח 100% שעד סוף ימיו יהיו לו דאגות וצערות מהילדים. זה בטוח, זה כזה דבר כזה. אבל אנחנו אוהבים אותם. פעם היינו מסבירים לגויים, הם היו שואלים אותנו, אנשולצביטה, תסלח לי בבקשה, tell me please, what is a sabre? A sabre. ואנחנו היינו אומרים ככה, אז היינו אומרים. סבא זה ילד שנולד אצלנו, והוא קצת עוקצני, ובפנים הוא רך מאוד ומתוק מאוד, זה בגלל המצב פה. היום אנחנו בכלל מגדירים את זה אחרי זה. אתם יודעים מה זה סברה? סברה זה בן אדם שנכנס אחריך לדלת מסובבת ויוצא לפניך. אבל אנחנו אשמים. רק אנחנו חינכנו אותם. רק אנחנו חינכנו. אז הם למדו את זה מאיתנו. אתם מכירים את זה שאחד יושב, אחד מההורים מובן, יושב במס הכנסה ויש לו לשלם, אל תשאלו, 250,000. בוכה, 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 בוכה. נו, זה פקיד יהודי, בוכה גם כן. עכשיו שניהם בוכים. עד שהפקיד אומר, בבקשה, אתה לא צריך 250,000, אבל תגיד לי, עכשיו 100,000 הבאת, הוא מבקשה, שם את זה על השולחן. זה רוצה לתת לו קבלה, הוא אומר, תגיד לי משוגע, אתה רושם את זה בספרים? אז אנחנו לימדנו אותם, אנחנו לימדנו אותם, הם למדו את זה מאיתנו, אבל אם אנחנו רואים את הילדים שלנו, זה דבר פנטסטי, הכל צריך להיות, אתם בכלל שולטים בסלנג הזה. נו, בוא תגידו לי כמה מילים, נראה מה שאתם יודעים, מה שאני יודע, מה זה למשל עשר, כולם אנחנו אמרנו זה עשר, זה, כן. והכל מה שהם רואים בקולנוע צריך לחכות. עכשיו הילדים שלנו גם כן כבר עושים את זה מה שעושים באירופה. משחקי, אבל גם פה זה התחיל כבר. משחקי אומץ, לעבור את הכביש, להיות יותר מהר מאשר אותו. אתם מכירים את הדברים האלה. אז יש סיפור כזה שחבר'ה, 3 חבר'ה עומדים באיזה כבר, ומתערבים, נו, נראה איזה אומץ יש לך, מה אתה מוכן לעשות? ואני אגיד לך, אני פשוט מאוד, אני עולה על הגג של בית הכנסת ואני אעשה פיפי דרך המגן דוד. הוא אומר, לא, לא יפה, אתה לא רואה, באמת, הוא עושה את זה, אולי למה לא עושה את זה? מה אתה מוכן לעשות? הוא אומר, אתה רואה, שם יש איזה עיקר, הוא מגדל קאצ'קס, הם הרי עושים רעש ברגע שמתקרבים. אני מתערב איתכם שאני גונב קאצ'קס לפני שהיא תתחיל לעשות רעש, וכך הוא עושה. מה אתה מוכן לעשות, שואלים את השלישי? אומר, אתם רואים שם את הטייש הלבן? כן, אני... לא, באמת לא. אומר, באמת, אתם תראו את זה, אני. וכך הוא עושה. ניגש לטייש, פותח את המכנס, מוריד קצת את המכנס, שוכף על הטייש, מחזיק אותו בקרניים, בום! כנראה שזה כאב מאוד לחיה, הוא התחיל לנאור. התחיל לרוץ בכבר 3-4 פעמים, יושבות שם 2 זקנות, אחת אומרת לשנייה, את רואה, זה הנוער של היום. תחתונים אין לו על התחת, אבל אופנוע לבן הוא צריך. כן, סיפור יקר, סיפור יקר. אבל אם אנחנו הולכים לסופר, אתם הולכים לפעמים לסופרמרקט? אתם הולכים לסופרמרקט? אם הולכים לסופרמרקט במדינה של... אבל זה גם לא פלא, מטמטמים את העם, מטמטמים, תקנה היום, תשלם בעוד 3 חודשים. זה פנטסטי. אין את זה באף מקום בעולם. זה בכלל זאת גם המדינה היחידה בעולם שאפילו האנאלפביטים מדברים אנגלית. אוברדרפט. כן, באמת. זה פנטסטי, זה פנטסטי מה שהעם הזה עושה, וקונים את הכל, ואין סבלנות, אין למה לעם הזה אין סבלנות, אי אפשר לעמוד בשקט, בתור, אני ראיתי פעם, הייתי נוכח, דווקא הייתי נוכח בסופרמרקט הזה, עמדה שם איזו יהודיה אחת, ולא תכף קיבלה, לא שירתו אותה מיד, היא אמרה, אם את לא משרתת אותי מיד, אני אשחרר את 2 הסברים שלי. נו, אתם יודעים מה ששני ילדים מסוגלים לעשות, ואיך שהם קונים שם בסופרמרקט, זה פנטסטי. הולכים עם העגלה, ככה, מלח, וצימס, וקמח, ובוימל, שמן,
צימוקים, הכל ככה. ואין סבלנות. אני אפילו פעם שמעתי שמישהו צעק על המוכר, אמר לו, צ'ק לי בטק, ככה הוא אמר, גועל נפש. אבל הוא ענה לו יותר, הוא אומר, תסלח לי, לא יכול לעזור לך, פה יש שירות עצמית. והכל צריך להיות, אוטו צריך להיות, וטוסטר אוכל צריך להיות. אתם זוכרים, לנו היה אוטו, לא, תגידו לי, אתם, היה לנו טוסטר אופן? לא. על פרימוס פישלנו. וטוב היה, טוב היה, נפלא. מה זה פריג'ידר? עמדנו בתור לחתיכת קרח. אתם זוכרים את זה? קרח! איזה תקופה, אה? פנטסטי. היה נהדר. אבל הם רוצים את הכל. אז לקחנו שיר אחד שאתם מכירים, מנגינה נהדרת, ומובן שהייתי רוצה שאתם תשאירו יחד איתי, פיזול זה נקרא. ותשאירו יחד איתי את הפזמון החוזר, אתם מכירים את המנגינה. הם רק שמעו שיהיה בזול, ומיד קנו הכל, מכונת תפיסה וסטריאו ומיקסה. הם קנו גם רהיטים ומכונת שטיפת כלים, והיו כאלה שקנו אפילו ריקשה. מין תנור שיחמם פריג'ידר וצבע קרם, אצל מלח השטיחים קנו שטיח. איך החבר'ה התפלו שהשכנים בידי קנו. כולם ניסו והם עצו שזה מצליח. טלוויזיה קונים מהר, נו בווידאו. למי חסר? רק השקל שתמיד יורד הערך משום מה. להשיג אותו יוצאת הנשמה, כולם די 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 עם ישראל די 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 שם טום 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 עם ישראל די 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 מחפצה ונמצה וחפצה ונמצה מלאופת ומקויפת ורנט היא משלפת היא מקויפת היא מלאופת היא מנמת אוטו טורבו הם קנו, כמובן לחול נסו, רצו לראות את המגדל העקום בפיזה. בפריז אצל שנל, היא קנתה סמלת דנטל, הוא הפסיד את מכנסיו ברולט וניצה. אך הם לא התבלבלו, כי בלונדון הם פגשו כמה חבר'ה תפרנים מקריית חיים. ביחד הם השתוללו, גם קנו וגם גנבו, איך אומרים הסברים, הם שמו זין. טלוויזיות, קונים מהר, נו בווידאו. למי חסר? רק השקל שתמיד יורד הערך משום מה. להשיג אותו יוצא את הנשמה כולם. די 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 עם ישראל חי די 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 ג'ם טרם טם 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 עם ישראל חי די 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 אוי, עם ישראל חי, אבל ממי? יש עכשיו אפילו הצעה לשנות את שם המדינה או לשנורווגיה או לשנורצות הברית או לרבוניין יש והגיע יום גדול כשהיה להם הכל ואפילו חוף גדול היה בפקל כן, היה להם כל דבר, רק דבר אחד חסר, לא נשאר מוסר, לא רוח ולא דגל. אז בקרדיט האחרון, לעצמם קנו ארון, ומאז רבים לא נמצאים בינינו. ועל מצבתם נחרט, פה נגבר האוברדרפט. יש הכל לעם, אבל העם איננו, כטלוויזיות קונים מהר. לוויזיות, אה! קונים מהר, רק השקל שתמיד יורד הערך משום מה, להשיג אותו יוצא את הנשמה. כן, השקל שאחרף רצים כולם כמו מטורף, הוא בחשבון עובר, אבל לא שר. הוא לא שר, לא, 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 הוא לא שר. לא שר. אבל יש גם דברים טובים, בית שיש לנו עלייה. איך אנחנו שרנו? ארצה עלינו, ארצה עלינו. איך שקיבלו אותנו אז, ארצה עלינו. מה שקיבלנו, היה לנו סל. אני קיבלתי מטעם מהסוכנות.
ממולט, עם ונצן. וגם עוד הייתי צריך להחזיר אותה גם כן. לא, שיבואו, שיש לנו העלייה הזאת, אני... שיבואו! למה שלהם יהיה יותר טוב מה שלנו, שיבואו? נהדר, נהדר. אני לא יודע אם אתם שמעתם את זה, קשה הרי ליהודים לספר בדיחות, מכיוון שכמעט כולם שמעו את זה, שמעתם כבר כל הבדיחות על דוד לוי, שמעתם כבר, לא שמעתם, כן שמעתם, אין דבר, אין דבר, אין דבר, עוד ימשיכו, ואני יכול להגיד לכם, טוב מאוד ככה, כל זמן שמספרים על מישהו בדיחות, הוא עוד שווה. לא, בסדר גמור. שמעתם שהוא היה בסין, חזר משם עם נעליים חדשות, שאלו אותו, נעליים חדשות בסדר גמור, אבל רק, למה רק שחוק אחת סגור, עכשיו פתוח? הוא אומר, הנה, תסתכל, כתוב טייוואן. טייוואן. אתם לא צריכים לפחד, אפשר גם לספר על כולם, אני מספר על יקים, אני מספר על דוד לוי, על הרבנים, על כולם. שמעתם שהוא היה שם באמריקה עם אשתו, והם רצו במלון ללכת לאכול, והוא אמר לה, תקרי בבקשה למעלית, והיא יצאה כאן, מעלית! הוא אמר לה, לא, עם האצבע היא עשתה, הוא אומר, לא, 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 לא. מה יש? יש הרבה יותר גרועים ממנו, מה יש? הוא בסדר גמור, זה איזה מותיק. אני גם חקרתי למה יש לו פה כזה כמו סו אלן. סו אלן, מותיק. אתם יודעים למה, כן? כן, כל בוקר לפני שהוא יוצא לעבודה הוא צריך לנשק 12 ילדים. לא. אז יש לנו את העולים החדשים, ויש סיפורים נהדרים. יש סיפורים נהדרים על העולים אחת בה, ולכמה מהם יש כאן משפחה, דוד קיבל אותו בשדה התעופה, והוא אמר לו, אחרי שהם התנשקו, מובן, הם מתנשקים, אתם יודעים, גם אנחנו שם תמיד עם פרחים, ויש כל לקבל אותם יפה, אחר כך זה לא חשוב. שינגנו ברחוב, לא חשוב. כן. אז הוא קיבל אותו ואמר, חביבי, ככה אתה לא יכול להתהלך, תסתכל על החליפה שלך, תדע, אתה לא יכול ככה, בוא, אני אלביש אותך מכף רגל עד ראש. ולאה אמר, אבל דוד, אין לי עוד תלושי הלבשה. הוא אומר, חביבי, אין דבר כזה פה, אנחנו נכנסים פה, אנחנו נמצא משהו יפה, נקנה, לא שם, נעליים, חולצה, הכל, אני אלביש אותך מכף רגל עד ראש, אבל אין לי תלושים, אתה לא צריך תלושים. אני אלביש אותך ואחר כך נצא לאכול. אכלת פעם אוכל סיני או יקי או מרוקאי, הכל יש פה. הוא אומר, דוד, אבל אין לי עוד תלושי אוכל. הוא אומר, אין דבר כזה פה, אני אלביש אותך, אנחנו נלך לאכול, אחר כך, אתה יודע מה, בוא נטוס לאילת. הוא שאל, תגידי, בבקשה, לא צריך סרטיפיקט לעזוב את העיר? לא צריך רישיון כזה? לא, אין דבר כזה. שקט כאמור, אחרי כמה סקונדות האולה שאל את הדוד, תגיד, דוד, אפשר לחיות בבלגן הזה? הם יצאו מאיזה בלגן, חבר'ה, מה שיש שם, פופ, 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 מה שיש שם. נו, למה שיהיה רק לנו צרות, שיהיה גם להם? כן, שמעתם את זה שאחד בא לאיזה בית מסחר ושאל שם במודיעין, איפה אני יכול לקבל בבקשה חולצת גבר? הוא אמר, חולצות גבר, אין לנו חולצות גבר בקומה השלישית. אין. אין את זה, אין את זה, אין את זה, אבל עכשיו הם עלו ארצה, וזה יופי. נפלא. יש ביניהם הרבה פיקרים, גם כן אני יכול להגיד לכם. אני מכיר מקרה אחד שאחת בא והוא היה צריך לעבור בלוט בין שתי פקידי הסוכנות. אתם יודעים, צריך לעשות הרי רישום שמישהו עולה, לא חשוב אם זה לאמריקה או לאיזושהי מדינה אחרת, צריך לרשום אותו. והוא היה פיקח. הוא שמע את השאלות והוא ענה מבלי לדבר, וזה הלך ככה, שאלו אותו, תעודת עולה. שם את היד, טרח, זרק את זה לשולחן. נשוי? מקצוע, רבות, ילדים. טוב, אז פקיד אחד אמר לשני, אל תשאל אותו אם הוא יהודי. כן, שיבוא. לא, מוכן מדי, מוכן מדי. עזבו, אני לא צריך את זה, אני יודע שאני טוב. אז שיבואו ושיהיו בריאים, והייתי רוצה להציג בפניכם את הגברת הנחמדה השנייה, שאני מצאתי אותה לפני איזה שנה וחצי. דרך אגב, נטשה, כמה זמן את בארץ עכשיו?
חודשיים, שלושה, כמה? 9 חודשים? כל כך הרבה, תראי, תראי, תראי. הגיע כאן זמן לרדת, מה יש לזה? 9 חודשים, זה פנטסטי. לא, זאתי 9 חודשים, אבל אנחנו עוד לא עומדים 9 חודשים ביחד, אבל שנייה, אני עובד כבר למעלה משנה וחצי, ואני יכול להגיד לכם שקיבלתי אותה כמו אברוח, מפוחדת, והיא לא הייתה בכלל, בלי ביטחון היא הייתה ולא. אז אל תגידו אותה עכשיו. אני חושב שאתם תהנו ממנה ותאהבו אותה כמו שאוהבים אותה בכל מקום. בבקשה. לא רחוק אותו יום בעבר, שהייתה עוד בעיר נוכריה, כל סמטה יקרה לה הייתה, כי אחרת שנייה לא ידע, שהיא כאן זה נראה לחלום, אין עוד קור וחלפה הצינה, כי בתכלת הדוש ממרום, במקומם חמימות ועדנה. אמנם עוד אין לה בית, אך כך הנה היא בבית, וכולם אומרים לה, עוזרים לה, צפת זיין גוט, רק לבית קדימה, רק לצעות קדימה, כך כולם אומרים לה, es wird noch sein gut. Rack la bit kadima, rack la bit kadima, kach kulam umrim la, es wird noch sein gut. מעבר לא נותרו עוד סודות, מה יביא את איתלו אדע, זיכרונות לכולתי למחות ולשקוע בים של תקווה. חלומי שטמון בליבי, אי חלום מאתמול ושלשום, ולפתע מציאות קיבלת חלום. גם אם אין עוד בית, אז כאן מצאתי בית, וכולם עושים לי, אומרים לי קצת סבלנות, רק לצעוד קדימה ולהביט קדימה, כך כולם אומרים לי עשרה הידיים איפה שלכם. טה-ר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 ה-
צועקת כבר קדימה, ומנתה קדימה. מאמינה לבטח, אסתר תוך זין קוט. טוב, אני אעזוב אתכם לכמה רגעים, אתם תראו אותי עוד מעט ותהנו איתה ותאהבו אותה כמו שאוהבים אותה בכל מקום. ובינתיים, תודה רבה. אני מאוד רציתי לספר לכם על עיר, מאיפה אני באתי ארצה. על עיר איפה יש לי עוד כל כך הרבה חברים, שאני מאוד דואגת, מצטערת, שהם עוד לא פה. על עיר שמי יודע, אם היא תישאר כל כך יפה, כמו
כמו שהייתה. Вот и окна в сумерках зажглись. Здесь живут мои друзья, и дыхание затая в ночные окна вглядываюсь я. Здесь живут мои друзья, и дыхание затая ночные окна вглядываюсь я. Я люблю под окнами мечтать, я люблю, как книги их читать, и заветный свет храня, и волнуя, и гоня, они как люди смотрят на меня, и заветный свет храня, и волнуя, и маня, они как люди смотрят на меня. Я любуюсь вами по ночам, я желаю окна счастья вам. Он мне дорог с давних лет, и помилее нет московских окон, негасимый свет.